וואו, פיגוע ירי ליד קדומים. תראי, מישהו חטף שם כדור ברגל, כל האזהרות על אינתיפאדה מתממשות. תראה מה פיגוע. אוקיי, היה ירי, זה חשד לפיגוע. אוי נו, מה זה פלילי, מלחמת כנופיות בקדומים. בהתנחלות קדומים. אבל חייבים לדווח על זה. ברור, ברור, מה, זה חשוב. 3, 2, 1, אנחנו באוויר. מתנחל התלונן על כאבים ברגלו, הוא מתנחל וגר בהתנחלות, צהל בודק. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פני. התוכנית שתשחית את הפוליטיקאים ואז תספר לכם כמה כולם מושחתים. ונפתח בכמה ידיעות. תינוקת נפצעה בשומרון מזריקת אבנים על המכונית בנסעה. משפחתה התנצלה והסבירה שהיא רק תינוקת ולא ידעה שלא מקובל להיפצע כל כך סמוך לביקור אובמה בארץ. שלום עכשיו, ביטלה את אירוע הקרנת נאומו של הנשיא אובמה על מסך גדול בכיכר רבין, בגלל שהשמש תפריע להקרנה. משלום עכשיו נמסר כי כמו תמיד עם תוכניות במזרח התיכון, יש גורמים שאי אפשר לצפות מראש. חבר הכנסת אחמד טיבי קרא לבטל את תשלומי אגרת הטלוויזיה. לשאלת כתבנו בנושא הסביר, למה אזרחי ישראל צריכים לשלם על משהו שלא יוצא להם שום דבר ממנו. ממש עם תום הזמן שהוקצב לכך, הצליח ראש הממשלה בנימין נתניהו להרכיב את ממשלת ישראל ה-33. מהדורת השבט ליוותה כמה מהשרים החדשים עם כניסתם לתפקיד. שלום, אני השר גלעד ארדן, השר הממונה על הגנת העורף. באתי לוודא שאתם מוגנים. ערכות מגן יש? כן. יופי. ממד יש? כן. מצוין. טלוויזיה יש? בוודאי. נפלא. אני השר גלעד ארדן, השר הממונה על רשות השידור. באתי לגבות מכם את האגרה. אמיר פרץ, השר להגנת הסביבה, מה הנושא הראשון שבו אתה מתכוון לטפל? דבר ראשון, אני מתכוון לעקוף בנחישות ובתקיפות את התקנות למניעת רעש. אני מאמין למראה עיניי. מה זה? איזו מין סביבת עבודה איזו? איזה בלגן סטה ששיר אחריו במשרד הזה? מה זה? די, רונית, אני לא יכול ככה. מה יש? את לא מסוגלת לדבר על שום דבר אחר, רק אובמה, אובמה, אובמה. יש עוד נושאים בחדשות. בסדר, מה קרה? הנה, מראיינים עכשיו מישהי אחרת, סלבריטאית. לא שוב אובמה. מה פתאום? גם לא על מישל אובמה. נראה לך, פח, אני בכלל לא מבינה מה הוא מצא בה. מראיינים את יונית לוי. טוב. יונית לוי, חדשות ערוץ 2, ערב טוב. בונסרה. מה? Sono molto felice di visitare il vostro programma. אנחנו מעדיפים עברית. טוב, נו. אז תגידי, איך זה היה לראיין את אובמה? קודם כל, מה זה ביישן? אבל הייתי מאוד קשה איתו. שאלתי אותו, כבוד הנשיא, כמה קסים וחתיך אפשר להיות? וואו, ומה הוא ענה? לא הייתה לו תשובה, הוא רק חייך. אבל זה עוד כלום. אחר כך עברתי להארדקור, הסתכלתי לו בעיניים ושאלתי, כבוד הנשיא, איך אדם אינטליגנטי, בעל חוש הומור, שנון בהיסטריה וגבוה כמוך, מעדיף להיות נשיא ולא סופר מפורסם, מרצה מבוקש, ודוגמן על בשעה תחתונה כפי שיכולת להיות, בקלות. וואו, איזה אומץ יש לך! רגע אחד, ומה הוא ענה על האיום האיראני, המלחמה בסוריה, הפיגועים בשומרון? מה מצחיק? לא, זה מה שהוא ענה לי.
So let me hear you say that I'm a criminal of war. Come on, little punk, that's what you came here for. Take a photo, you can stage it if it's necessary. Should I make an expression that is really scary? Bigger than you, we're here and disappeared. Not to mention smarter, but that's no big deal. So deceived and naive, whatever you achieve, as much as you lie, you're dust on my sleeve. For 4,000 years this country's been mine. That's before your great-grandmother wore diapers and wine. Open a book, it's not a big mystery. Though I'm sure you failed the test in history. When force is not an option, you refer to scam. But frankly, you buck, I don't give a damn of your ignorant opinion or what you think about me. I'm an Israeli soldier, proud to be. אני חי מיום ליום, לא הולך לשום מקום. יום עובר ועוד יום בא, ושום דבר לא השתנה. השעון לא נעצר, עוד מעט יבוא מחר. רק המנגינה חוזרת, אין לי ארץ אחרת. Let me tell you what I condemn, the 10 plagues. I think Moses should be brought to the Hague. Let my people go, declaration full of vanity. Boils and hail, now that's a crime against humanity. The name of this place, Judea, rings a bell. Shut down your camera and operate yourselves. 2 plus 2, I know it's hard for you to beat. So exaggerate, manipulate, I don't give up. Shift now back to Samaria, which you call the PA. The place of King David, all the prophets. And hey, Jesus was here, but I hate to break it to you. I heard an awful rumor, they say he was a Jew. So don't let me interrupt you, do the job for what you hired. With your organizations, you really got me tired. The bottom line is, though it's painful to see, I'm an Israeli soldier, proud to be. אני חי מיום ליום, לא הולך לשום מקום. יום עובר ועוד יום בא, ושום דבר לא השתנה. השעון לא נעצר, עוד מעט יבוא מחר. רק המנגינה חוזרת, אין לי ארץ אחרת. I ain't gonna move this time, no use. I've taken enough of your twists and abuse. Every time you come in different forms and disguise. Purity of race, human rights, all your lies. So ride, bite, incite, with me it's fine. Do your little job, I'll keep doing mine. From the mountains of Galilee, from desert to sea, I'm an Israeli soldier, proud to be. אני חי מיום ליום, לא הולך לשום מקום. יום עובר ועוד יום בא, ושום דבר לא השתנה. השעון לא נעצר, עוד מעט יבוא מחר. רק המנגינה חוזרת, אין לי ארץ אחרת. ונסיים בידיעה משמחת. אורי אורבך מהבית היהודי מונה לשר לענייני אזרחים ותיקים. על פי ההסכם, אורבך יפנה את הכיסא שלו לקשיש הראשון שיפגוש. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. ג'ורנליזמו קורג'וזו. מה זה?